אחת, שומעים, אוקיי, אתה שומע אותי מפה? לא, רגע, כן, עכשיו דבר? עכשיו, שומע? כן, מצוין. אוקיי, עובד, יופי. לבבה. אוקיי. אלן. טל, את רוצה לבוא לקומנטרי? תמיד יש פעם ראשונה. אז בעניין או לא? כן, אז בינתיים מיסטר זום פה בהובלה מפתיעה נגד פנגו ו... בינתיים... יש שהוא פשוט עושה איזה קלאסיק Game & Watch stuff בינתיים... פנגו קצת... כמו שאומרים, stay chill, get the kill. הוא מחפש את ההזדמנות הזאת, אבל הוא לא מוצא את זה כי גיימן פשוט זורק פצצות ולא נותן לו להשיג את זה, כאילו איך זה לא פגע? זה אפילו לא היה 599. יאללה, סוקדש, אתה בא לקומנטרי? יאללה, בוא. זה. ופנגו לוקח את הסטוק הזה עם הרפיד ג'אב. אלה. כן. אם אתה רוצה, בוא. יאללה. אוקיי. סבבה. טוב, מה קורה צ'אט? הלאה. טיים. איפה אנחנו? או וואו, וזה היה... משחק ראשון. משחק ראשון, זה היה... אבסטמש לוקח את זה, בינתיים... מיסטר זום פה בהובלה מפתיעה על פנגו באמת. אז מיסטר זום הוא בעצם הגיימר וואץ', נכון? כן. הבנתי. טוב. ופנגו הוא ה-King of Swing. אז זהו. שניהם פשוט משחקים קצת כמו דיג'נרטס. כן, שניהם שמים את זה, את הדברים החוצה, פרוג'קטיילס. קונטרול את הניוטרל, מה שנקרא. כן, פנגו, נראה לי אני יכול לספור ביד אחת את כמות הפעמים שפנגו לחץ על ה-A button בדקה האחרונה. זהו, על כף הרגל. השיג פה איזה כמה אחוזים יפים, פנגו לא צריך לקחת את הסטוק הזה בינתיים. אם מיסטר זום שומר על המומנטום הזה, הוא יוכל לקחת את המשחק. כן, שומר מרחק, שם וואי. או, עושה מג'... זה לא היה הורג, אבל זה היה עושה הרבה דמג'. כן, זה היה יכול להיות גדול. מי שמכיר, מכיר, הילמר היה פה לפני כמה שנים, היה אומר זה הרבה. זה יכול להיות גדול, או... פנגו הולך על איזה פינק סטאפ פה, אתה רואה את זה, אבל זה לא הורג! הקנבול הנופל. הבנתי. הבנתי, רגע. לוחץ זה. ווינרס. תטריך טוב ראונד, זה משלים לך את זה כבר. הבנתי. ווינרס ראונד 2. משלים לך אז פה. הנה. יופי. מה עד עכשיו? אז בסוף הסט זה ללחוץ אין רק? לא, למה עשית ריפרש זה כבר? התחילו. שולט עם הזה. כן, וואו, ולוקח את זה. וואו, לא הסתכלתי, ופנגו כבר ב-106. אמנם באוזר ג'וניור ממש heavy וגיימר זאת שממש לייט, אבל הוא צריך... בוא נראה אם הוא יכול לנצל את הרייג' לטובתו. כן, הוא צריך להתחיל לעשות איזה שינוי במשחק כדי לקחת את זה. אבל כרגע... וואי, משלט בניוטרל, שם אותו אוף סטייג' ו... וזהו, או, הלך על משהו פנסי פה. אם זה היה פוגע, נראה לי זה נראה לי היה הורג אם זה היה פוגע. כן, לא... פנגו פה מתחיל להיכנס לזון, גיימר שזורק איזה קלאסיק אפ סמאש.
ופשוט נשאר מאחורי הזה, הילד שלו. כן, זה יהיה חתיכת אפסט אם מיסטר זום ייקח את זה. ואנחנו, בינתיים, פנגו יש את המומנטום לעשות את זה. הוא פשוט עושה... וואי, הדלי, וואי. כן, פנגו לא עושה, לא קולט שהוא עושה את ה... שהבקט פשוט עושה לכל... זה היה אפס משהו קצת גרידי, הוא רוצה ממש... פנגו ממש לא רוצה להפסיד את זה, אז הוא לך לאופציות קצת גרידי כדי לקח את הסטוק הזה מוקדם. אבל בינתיים לא מקבל הרבה מכות, בוא נראה אם הוא יכול. כן, מה שנאמר, stay chill, get the kill. הנה, שני הדמויות, צדדים. שניהם פשוט מסרבים להיכנס פנימה. באמת שהבקט של גיימנדות שכל כך שמורים, במיוחד גם במאצ'אפ כזה שפנגו כל כך מסתמך על הפרוג'קטיילס שלו. כן, באזו ג'וניור רוצה לעשות את הסטאפים. נראה לי גיימנדוץ' גם קצת מפחד, היה לו כמה הזדמנויות לקחת את זה, אבל הוא קצת, נראה לי מפחד מזה שפנגו יעשה קאמבק, והוא קצת מפחד ללכת על איזה משהו ריסקי. זהו, שניהם עכשיו. נמרות שהוא אוהב לזרוק מלא דאון סמישים, אפ סמישים, על זה, הנה, תראה את זה, הוא צריך ללכת על איזה משהו סייק יותר, פחות טיטי. זהו, זה יותר בגלל הלחץ כנראה. כן. שניהם עכשיו בקיל פרסנט, אוי, זה יכול להיות. זה לוקח את זה. וואי, פנגו מחזיר את זה. זה היה אבל מאוד קרוב כאן. עכשיו פה. כן, פנגו. אחד. וואי, זה רגיש. פה תחליף. תחליף את אלמוג לך. אלמוג לך. בסדר גמור. טוב. S.A. אירה. מה שזה לא יהיה. טוב, עכשיו בנים הולכים על סמול בטלפילד. מה זה נותן לשני דמויות? זירה יותר קטנה, יותר שליטה אולי של ברנר ג'וניור, אבל רואים שגיינם רוטש, אין לו בעיה להוציא אותה דלי. כן, אני לא אתפלא אם פנגו עשה בן לבטלפילד יושי דברים כאלה כדי למנוע ממנו להשיג... נכון, ללכת על הלג'ים. לעשות לו ג'אגלינגים כאילו נרס ואפרס וכאלה ולתקוע אותו באוויר. זהו, לשלוט עם בזכות על אדיצ'ים. כן, פנגו... ופותחים את זה עם פרוג'קטיילס, אין מה לעשות. פנגו עדיין לא קולט שמיסטר זום פשוט עושה לו בקט להכל. כן, לא אכפת לו. כאילו באמת, מה ייתן? הנה, he's swinging. הוא הולך על הדברים המגניבים האלה, אבל זה לא עובד לו בינתיים. זהו, מנסה להוציא קליפ מהזה. כן, אתה יודע איך אומרים, זה מגניב רק אם זה פוגע. או מה שתמיד אומרים, וואלה זה היה יכול להיות מגניב. כן, אבל בינתיים זה הולך יותר טוב לפנגו so far. או, הריקאברי השבור של גיימנדוץ' נתן לו לחזור את זה ולהתחלק מהמקה קופה. אוי. דאונר, אוי, אבל אין לו... והארדוץ' מציל אותו. הארדוץ' של גיימנדוץ' די טובה, זה יכול לחזור מהרבה דברים. כן, זה די מזכיר את סוניק. מה זה היה הסייד בי הזה? סייד בי אקראי, ו... פורד פור כמעט לוקח את זה. מיסטר זום נראה לי מת לאיזה... כן, וזהו, לקח את זה. לקח את הסטוק, כן. בינתיים אנחנו רואים פה די מהפך מהמשחק הקודם, פנגו בשליטה של המשחק פה, לא נתן למיסטר זום להשיג את הדברים שלו. כן, שומר עליו אוף סטייג'. כן, נראה לי, המשחק הראשון היה קצת לאדפטיישן, עכשיו הוא קולט את הגיימפלן, שהגיימפלן שלו זה פשוט כאילו לעשות איזה קלאסי גיימנדוץ' סטאפ כזה של... כן, לשבת, להוציא את הפורד, פורדר, ריפלקט, פורדר, נר, דאון סמשים. מה שנראה לי, באוזר, באוזר ג'וניור, סליחה, יותר נכון, דמות די כבדה. כן, מאוד, מאוד כבדה. אז מה שהוא כן יכול לעשות זה הג'אגלים עם הנר, אבל... כן, אבל זה גם אומר שהוא הוא השיג את הטוויטר קליפ. הוא פגע בו הסיידבי הזה פגע בו ב-50 והוא מת. כן. אבל ככה זה... והם... או, מה קרה פה? למי הוא הפסיד? ומישהו זרק את השלט על הרצפה, חבר'ה. You love to see it. You love to see it. כן, זה... באוג'ר יונש הולך על עוד אחד! וואי, עוד לינק עם האם הוא יכול להשיג את הטריפל? כן, תראה, זה אומר ש... באוזר ג'וניור שאומר, זה אומר שהוא גם יכול לשרוד... לא רוצה להגיד את זה יותר מדי, לעשות קרס, אבל... הוא גם יכול לשרוד עד איזה 180, אז זה עושים את זה, והדאון דיל הולך לקחת את זה, מה שאומרים עכשיו הוא מוציא את הדאון בי, בסדר, בא, מתקרב, זורק פרוג'קטל בכוונה,
מוציא את הדלי, ואז הוא נותן עם הדאונטיין.